נמצאים במרכז כלל בירושלים. אנחנו רגע לפני קונצרט הפתיחה של פסטיבל כלל, שמפיקה תזמורת הרחוב הירושלמית. אנחנו שמחים לארח את התזמורת הקאמרית הישראלית שתפתח את הפסטיבל. הפסטיבל יהיה פסטיבל של 3 ימים, שיש בו מוזיקה קלאסית בעיקר. יהיו גם הפרויקט הקאמרי הישראלי, יהיה קונצרט לילדים, יהיה ג'אז. ביום חמישית יהיה הקונצרט סגירה של הפסטיבל עם תזמורת הרחוב הירושלמית. נחגוג יום הולדת מוקדמת לבטהובן, ותהיה עוגה. אנחנו נורא שמחים שהתזמורת הקאמרית הישראלית הגיעה. אני חושב שהם שותפים נורא נורא טבעיים, הם עושים כל מיני דברים שמנסים קצת לפתוח את הקופסה, קצת לצאת החוצה, ואני מקווה שעוד גופים ישתפו פעולה בעתיד, גם גופים שהם לא בהכרח רגילים לצאת מעולם קונצרטים.